נמצאת איתנו כאן מישהי שתכריז לראשונה על ההתמודדות שלה בפריימריז בליכוד, והיא בעצם המועמדת הערבייה המוסלמית הראשונה לרשימת הליכוד לכנסת. דימה טאיה, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע מבורך. שבוע טוב, אנחנו שמחים שאת איתנו. אז אני... את הולכת להציג בעצם פה את הריצה שלך בפריימריז בליכוד. בעזרת השם, אנחנו מתחילים עכשיו מרוץ מאוד חשוב למען מדינת ישראל, למען תדמית מדינת ישראל ולמען מפלגת הליכוד. תראה, המצביעים של הליכוד הם אנשים נבונים, חכמים. הגיע הזמן שעכשיו יצאו בהמוניהם להצביע ולהשפיע על הרשימה. בטח ובטח שאני מאמינה בהם שהם יבחרו באנשים ריאליים, אנשים שישפיעו ובקול שפוי ואמיתי דווקא מטעם המגזר, כדי לקדם את האג'נדה שצריך גם לשיתוף פעולה, גישור, ולהפסיק את השיסוע ואת ההסתה מהקולות המסיתים, גם חברי הכנסת הערבים שנמצאים בכנסת חסרי התועלת, וגם להשמיע קול אמיתי שאוהב את מדינת ישראל. אני פעילה למען המדינה, כן. אז זה מאוד חשוב באמת לחבר את החברה הישראלית לחברה הערבית. למה לא ברשימה המשותפת? למה לא במרץ? איך הגעת את הליכוד? חס תסבירי למה. ממש לא. קודם כל, הליכוד היא מפלגה ליברלית, חברתית. אני מאמינה בה שיש בה גיוון, ואני מאוד מאוד מתחברת למפלגה שהיא מאוד חזקה במדינה. אני בליכוד מ-2012, מאוד ותיקה, ומאמינה שדרך הליכוד ניתן לשנות, דרך הכוח הזה ניתן באמת, באמת להשפיע ולשנות. אנחנו פשוט צריכים לתת יותר כוח בקלפיות עכשיו, ושבאמת יבינו את החשיבות הלאומית והבינלאומית לסוף סוף שמגיע קול שפוי ואמיתי, קול שאוהב את המדינה, קול שרוצה כן לשלב את החברה הערבית עם החברה הישראלית ולהתחיל לבנות באמת כיוון משותף ביחד, ולהפסיק עם כל ההסתה וכל הצקצוקים של גם השמאל הרדיקלי. ואני אעמוד כמו חומת מגן מול כל האויבים, אני קוראת להם לצערי ככה, שיושבים בתוך הכנסת ומסיתים נגד המדינה, שזה בלתי, זה אי אפשר כאילו להמשיך עם המצב הזה. כן. דימה, בעצם כשאת באה ומציגה את מועמדותך בליכוד, יש הרבה מאוד נושאים שהם קצת בעייתיים, כל הנושא של הסוגיה הפלסטינית, כיבוש, קווי 67, איפה את בנושאים האלה? ברור מאוד שיש הרבה נושאים על הפרק, אבל הנושא הכי חשוב עכשיו זה לא חסר בעיות בתוך המגזר. יש לנו את הפשע. אתה שומע כל יום יש רצח בתוך המגזר. אף אחד לא עושה עם זה כלום. יש אלימות, יש כיפוח נגד נשים, יש בעיה בבנייה ותשתיות, יש בעיה בחינוך, יש בעיה בתרבות אפילו. יש המון בעיות שצריך לפתור אותן, ואף אחד לא מדבר על זה, ואף אחד לא בוער בעצמו באמת לדאוג לזה. לא הנציגים שלהם ולא לא הממשלה הלא טובה, הרעה הזאת. ולכן, אם אני אכנס באמת בליכוד לכנסת, אני אתחיל לעשות את הדברים הנכונים דרך המפלגה שלי, ואני אוכיח להם שדרך הליכוד ניתן לעשות שינוי. הרי הליכוד הראשון שעשה שלום, הליכוד תמיד שעושה כלכלה טובה ומשגשגת, הליכוד תמיד שנותן את התקציבים ודואג למגזר, ובטח ובטח אם תהיה נציגה מטעם המגזר בתוך הליכוד, ניתן לקדם נושאים ולעשות ולהפסיק לדבר שטויות כל הקדנציה, השנה הזאת שהייתה הממשלה הרעה ביותר בתולדות מדינת ישראל. את חושבת שמה שמנסור עבאס עשה עבור החברה הערבית בשנה האחרונה היה טוב? אני לא ראיתי מה הוא עשה עבור המגזר החברה הערבית. אני... תשאל אותי גם על המשותפת. הרי על סמך מה אתם מקבלים 14 ו-15 מנדטים? אל תפסיקו לזלזל באינטליגנציה של הציבור הערבי. אני אומרת למשותפת ולחברי כנסת הערבים שמציירים חלומות ושקרים על גבי שקרים. הרי אתם יושבים בכנסת ישראל, תחת דגל ישראל, טוענים שמדינת ישראל היא מדינת כיבוש. אז א', או שאתם שקרנים, משום שאם הייתה מדינת ישראל מדינת כיבוש, אתם לא הייתם נמצאים שם, או שאתם תלכו הבא הייתה, כי לא טוב לשבת תחת הדגל ולהסית נגד המדינה. אני חייב לשאול אותך לסיום, מה התגובות שאת מקבלת? משפחה, חברים? אני רוצה להודות לעם ישראל היקר,
שתמיד חיבק אותי ותמך בי ותמך בדרך שלי. אני מאמינה שאם אני אתברג טוב בתוך הליכוד, גם אני אסחב אחרי את המגזר. יש הרבה ערבים טובים שרוצים לחיות ולשתף פעולה. יש אנשים ממש טובים, יש להם השכלה טובה. צריך באמת לנווט אותם לכיוון הנכון ולהמשיך בדרך הזו. דימה טאיה, המועמדת הערבייה המוסלמית הראשונה לרשימת הליכוד בפריימריז, נאחל לך בהצלחה רבה, תודה שבאת אלינו לאולפן, ושיהיה באמת בהצלחה. אמן, תודה רבה.